חזון וסוילום כולוי בטובוי בחי ובחסד וברחמים חזון וסוילום כולוי בטובוי בחי ובחסד וברחמים ובטוב והניף אהרון את הלוי נופל לפני אדוני מאת בני ישראל ובטובוי הגדול תמיד לא יכעוס לנו ואל יחסר לנו ובטובוי הגדול תמיד לא יכעוס לנו ואל יחסר לנו תהיה לבוא עמית בן ה-13. קשה למצוא את המילים שאת אהבתנו מבטאים. בכל פעם שאנו נפגשים, אותך אנו מחדש מגלים. אתה עמית תמיד רציני ושקט, קצת צוחק וקצת מחייך. ראשך תמיד מלא במחשבות, ולא קל לדעת לאן הן מובילות. אתה הגיע גיל הבר מצווה, גיל שבו הילדות מתחלפת בנעורים, גיל שבו הרצינות מחליפה את השובבות, גיל שמוביל אל המשך הבגרות. איננו יודעים האם עיניך היפות קורצות גם אל הנערות. נשאר לנו רק לאחל לך מעומק הלב עתיד טוב ומאושר. אוהבים אותך סבא מורדי וסבתא חדווה. עמית בר מצווה. עמית נכדנו היקר, מזל טוב לבר המצווה. אתה ודאי יודע כמה אנחנו אוהבים אותך. אתה נער נפלא. נער, לא ילד כבר, וואלה. חכם ונבון, ואנחנו אוהבים אותך המון. ספורטאי מבטן ומלידה, כשמכבי תל אביב נותנת בראש, אין מאושר ממך. בנות, כאילו לא בקטע, מתעניין בסתר ללא רטע. בשבילנו אתה כל העולם, אתה הנכד המושלם, מאחלים לך בריאות, אושר והצלחה, בכל מה שתיגע תבוא עליו הברכה. סבתא וסבא חיים ונית. כל מה שברכו לפניי, אני ממשיכה ומחזקת את זה. כל מה שאני רוצה להגיד לך, שאני אוהבת אותך מאוד מאוד, שאתה ילד מקסים, שתהיה מאושר, שתצליח, ושתמיד יהיה עם חיוך על השפתיים. חולה עליך מתוק שלי. איפה נעתי? עמית, מזל טוב. לאחר אימונים כה רבים שלך, יחד עם כל מה שאמא ואבא נתנו לך, הוצבת להיות החלוץ המרכזי בקבוצת הבוגרים מועדון ספורט גדסי. אנחנו שאוהדים אותך מיום לידתך, רואים את ההתקדמות יחד עם בגרותך. בטוחים שבכל מגרש שתשחק, תבשל, תכבוש וגבוה תזנק. תמשיך להתמיד, ללמוד ולהרחיב ידע, כך תוכל לשפר ביצועים בכל רגע. תחלום בגדול להשיג כל מדליה, וצווארך יהיה עטור בהצלחה. אנחנו משפחת פרן רפפורט שיושבים רק ביציאה, מבטיחים לשמר את המנוי ולצפות בכל הנפת גביע. אוהבים אותך הפרנים. לעמית אחי היקר, אין לי מילים לתאר כמה אני מתרגשת היום ולא מאמינה שאתה כבר בן 13 ועולה למצוות. אני זוכרת שרק היינו קטנים וחברים כל כך טובים, היית חלק מליבי. היינו עושים הכל יחד. הולכים לגן יחד, משחקים אחר הצהריים, עושים אמבטיות, ישנים באותו החדר, צוחקים ועוד הרבה דברים שעדיף שלא נספר. והיום, אנחנו עדיין חברים טובים. לא מתקלחים ביחד, אבל מתייעצים אחד עם השני המון, עוזרים אחד לשני וכמובן שרבים. אבל עם כמה שאנחנו רבים, אנחנו אוהבים פי 2. אתה אח ששומר עליי ודואג לי, גם אם זה לא תמיד נראה ככה. אני מאחלת לך שתמשיך להיות כמו שאתה, אח שראוי להרצה. שכל החברים ימשיכו לאהוב אותך ולהריץ אותך,
שהחיים ימשיכו לחייך אליך ואתה אליהם, שהבנות ימשיכו לרדוף אחריך, ושתצליח בלימודים ובכלל בחיים. והכי חשוב שתהיה בריא. לא משנה כמה מילים אכתוב, הן לא הצליחו להסביר את אהבתי אליך ואת הקשר החזק שבינינו מהילדות. מקווה שהקשר ימשיך ואפילו יתחזק. מזל טוב, יהיו. מאוד ככה. תודה שאתה עוזר לי כל הזמן ומביא אותי למגרש ולגן השעשועים. תודה על האימונים שאתה עושה לי, אני אוהב אותך הכי בעולם. אני אוהב שאתה מוציא אותי מהגן עם הקורקינט ולוקח אותי למכולת. ואחר כך הולך איתי למגרש ולגן השעשועים, ולוקח אותי הביתה ומשחק איתי באוקי. אוהב אותך הכי בעולם ומאחל לך מזל טוב, אורי. יום שבת, ה-26/5, משעות הבוקר המוקדמות, אני חשה בכאבי בטן עזים שהולכים ומתגברים. אנו אמורים להתארגן לברית של רון. אך אני כבר מבינה שאלו צירים, ואומרת לאבא, יאללה, הולכים לבית חולים. אבא לוקח את הקולב עם החולצה המכופתרת, אולי עוד נלך לברית. אך אני אומרת, לא ממי, אני הולכת ללדת. הגענו בסביבות השעה 12 לבית חולים, ובשעה 14:45 אתה נולדת. אין רגע מרגש יותר מרגע זה. עמית שלנו, כבר מהשנה הראשונה לחייך, הקסמת את כל סובביך, עם החיוך שובה הלב ושתי הגומות המשגעות. הן כתינוק, הן כילד והן כנער מתבגר, החיוך ושתי הגומות שובות הלב אכן מפילות את כולם בקסם שלך, ועוזרות לך רבות, כי גם כשכל כך צעיר קשה לכעוס עליך. עמיתי, אתה הבן הבכור מבין 3 אחיך, אחרי יובלי כמובן, כך שבנוסף לציפיות הרבות שלנו ממך, אתה גם משמש דוגמה ומושא הערצה לשני אחיך הקטנים. זהו דבר לא פשוט, הדורש ממך המון אחריות והפגנת בגרות. ילד שלנו, כשאתה רוצה שום דבר לא יעמוד בפניך, ועל כן אנו מקווים שתמיד תרצה בכיוונים הנכונים. מאחלים לך, בן יקר, בראש ובראשונה, בריאות, שתמשיך להיות תמיד שמח ומאושר. עם החיוך המדהים על הפנים, שתדע להבדיל בין רע לטוב, ולהיות בוגר ולשים את הגבולות הנכונים. שתמשיך להיות מוקף באהבה ובהערצה, הן מהמשפחה היקרה והקרובה אליך, והן מכל חבריך. ואם זה היום והזמן לפתוח את לבך, ולהביע בקשה כנה ואמיתית, מעין משאלת לב קטנה, מעומק ליבנו אל לבך. אנו מבקשים שתיתן לנו קצת יותר להיות שותפים בחייך ובמה שעובר עליך. אתה כמו הים, לעתים שוצף וגועש מבחוץ, אך מבפנים שקט, סגור ומופנם. כך תמיד במבט שעל פניך רב הנסתר על הנגלה. אז גבר שלנו, שיהיה לך המון המון מזל טוב ביום מאושר ומרגש זה, בו עלית למצוות והתעטפת לראשונה בציצית ובתפילין של יד ובתפילין של ראש. כאן בכותל המערבי, המקום הקדוש לכל יהודי, שהשם ישמור לנו עליך תמיד, בכל דרך בה תלך, ושתצליח בכל אשר תרצה בחיים, אמן. אוהבים אותך עד אין סוף, אמא ואבא.